ברגע שצבא הטורקי נכנס למקום מסוים, אין להם את ההילוך ריברס. ובדיוק כשהציר השיעי נחלש והציר הסוני חזר לקדמת הבמה, ארדואן, שעה רגע מלפני נפילה, חזר חזק הרבה יותר. ואז 7 באוקטובר פורץ, וטורקיה, בניגוד להרבה מדינות אחרות, לא באמת אפילו מגנה את פשעי חמאס ב7 באוקטובר. ותמך בחמאס לכל אורך הדרך מול הפתח. ארדואן מתייחס לחמאס כמו תנועת בת, במידה מסוימת כמו שאנחנו מתייחסים לקהילה יהודית בבריטניה או באוסטרליה. מחליט לקטוע את היחסי סחר עם ישראל, ממש לראשונה, זה לא קרה אף פעם עד אותו שלב. טורקיה הודיעה היום כי היא אוסרת ייצוא לישראל בעשרות קטגוריות עד להכרזה מלאה על הפסקת אש בעזה. טורקיה לא הפסידה הרבה, צריך לומר את האמת. הייצוא הטורקי ממשיך לצמוח, הוא ממשיך לצמוח. אם אתה שואל את ארדואן, יהיו בעזה. אבל אם אתה תשאל אותי בתור חוקר טורקיה ישראלי, אני יכול להגיד לך, זאת תהיה טעות הכי חמורה עבור מדינת ישראל. מה שארדואן רוצה, בשורה התחתונה בעזה, זה שיהיה לו boots on the ground, חיילים בתוך עזה. זה יהיה מסוכן לתת לחתול הזה לשמור על השמנת, וגם זה עלול להביא לכך שבסופו של דבר אנחנו נמצא את עצמנו בהתנגשויות מקומיות עם כוחות טורקיים, שזה עלול להביא להגברת המת. מספיק ש2,000 חיילים טורקים ידרכו בעזה, הם לא יצאו. ברגע שצבא הטורקי נכנס למקום מסוים, אין להם את ההילוך ריברס. הם לא יודעים לצאת משם. עם חיילים טורקיים על האדמה של סוריה. האם ישראל תמהר לתקוף חיילים טורקים בסוריה? שאלה טובה. אל-ג'ולני הוא בובה של ארדואן? אל-ג'ולני איננו בובה של ארדואן, אבל יש לו מערכת יחסים מאוד עמוקה עם ארדואן, והוא תלוי בו בהרבה מאוד תחומים.